היום ממשיכה מהפכת התחבורה בשבת. זה התחלתו של התגשמות של חלום, כשעיריית תל אביב, רמת שרון, קריית אונו וגבעתיים, יצרו רשת תחבורה מטרופולינית בשם נעים בסופש, ולקחו אחריות על התחום הזה למען יותר מ-80% מאזרחי ישראל שרוצים תחבורה בשבת. לאן את נוסעת, אפשר לשאול? לחבר שלי, בדרך לרמת שרון. ואיך בדרך כלל את נוסעת אליו? או יותר מוקדם, בתחבורה ציבורית ונשארת אצלו, או באוטו. זה חוסך לי קורקינט, אופניים, מונית. מאיזה שעות וכל כמה זמן מגיע אותו? בשישי בערב החל מ-6 עד 2 בלילה יציאה האחרונה, בשבת בבוקר החל מ-9 עד צאת שבת, בתדירות של חצי שעה רוב הקווים, קו בקריית אונו אחת לשעה, והכל בהתאם לביקוש, יראו שיש יותר ביקוש, יעלו את התדירות. היוזמה מבורכת לחלוטין, כרגע זה עדיין לא מוכיח את עצמו כיעיל, אבל... כמה דקות איחור יש? כרגע 10 דקות איחור. אפשר למצוא את הכל באפליקציית מובית או כל אפליקציה של מיקומי זמן אמת וגם באתר של basofash.co.il. כמה זה עולה? חינם, ללא תשלום.